חדשים בעולם עדשות המגע? מרגישים קצת לא בטוחים? תנו לי להראות לכם איך אני מרכיבה ומסירה את העדשות. אני משתמשת ביד אחת כדי להחזיק את האפאף העליון, ובאצבע האמצעית מושכת את האפאף התחתון בזמן שאני מכניסה את העדשה. אז אני משחררת בעדינות את האפאף התחתון וממצמצת. עוד פעם, מחזיקים את האפאף העליון ביד אחת, מניחים את העדשה תוך כדי משיכת האפאף התחתון כלפי מטה, משחררים, ממצמצים לאט. וכדי להסיר אותן, אני מושכת את האפאף התחתון כלפי מטה, מחליקה קלות את העדשה כלפי מטה ולוחצת קלות כדי להסיר אותה מהעין. שוב, מושכים את האפאף התחתון, מחליקים את העדשה כלפי מטה ולוחצים. זה אולי לא יהיה קל בהתחלה, אבל עוד תגיעו לזה. עכשיו תורכם לנסות.